שאלה. אני רוצה לדעת מה השכל שעומד מאחורי. אין שכל. ציניות. תסתכלו, זה גם כן, זה דבר יפה. אם מתחילת השאלה, אם את מניחה הנחה, את יוצרת נפרדות. השאלה שלך בנויה על נפרדות. תקשיב, יש דבר כזה שכל, יש דבר כזה אין שכל. אני עד עכשיו לא מבינה מה זה ציניות. וזה שונה מלהבין מה זה ציניות. אז תסביר לי, מבינה, את יוצרת נפרדות. זאת אומרת, יש הבדל בין להבין ללא להבין, ועכשיו בוא נבין. אז נסתכל את התשובה שאין הבדל. למה? כי כל הסבר שאני לא אתן לך, תמיד אוכל לשאול, ולמה זה ככה? ולמה זה ככה? כל הסבר שאני לא אתן לך, אני תמיד אוכל לשאול עליו עוד שאלות. כאילו, עכשיו את לא מבינה למה, מה המשמעות של ציניות, נכון? נגיד. נכון? נניח, אבל שאל. זה... את שאלת שאלה, מה שאלת? מה שאלת? יפה, אבל כל הסבר שאני אתן לך, הוא לא יהיה לך ברור. כל הסבר שאני לא אתן לך, הוא לא יהיה לך ברור. אבל הוא ישכנע. אם אתה... אולי השכנוע הזה עשה לה את המהירות הזאת? אולי אם תגיד לי, סתם לדוגמה עכשיו, כאילו, בוא נגיד, סתם לדוגמה, אני סתום, אתה אומר לי, קודם חשוב לך, כן, סתם, אבל אתה גרעה, כן, שכנעת אותי, מה אכפת לי מעבר לזה? שנייה, אני מעניין לך תשובה. את עכשיו שואלת שאלה, נכון? השאלה הזאת הייתה קיימת אצלך לפני שנה? לא, לא שאלת אותה, נכון? כן. עכשיו, מה שאני טוען, שכל תשובה שאני לא אתן לך, תעבור לך כמה זמן, ויהיה לך עוד פעם שאלה עליה. כל תשובה שאני לא אתן לך, לא משנה מה תהיה התשובה, הייתה התשובה, זה תמיד תהיה לך עוד שאלה. מיישר קו אותה כמובן שאלה. אתה כאילו מיישר קו, נהנה כאילו, זה כמו שכאילו השגת אוטו, אתה נהנה ממנו, אתה רוצה כבר משהו. אבל אם אתה מזיק את אותו דבר, נהניתי מהתשובה. אבל אם היית בטוח מראש שזה ימאס לך, אז לא היית מחפש את זה מההתחלה. לכן, אני בא להגיד, את מניחה, הנחה שאומרת שאם אני אתן לך איזו תשובה, כאילו זה אומר, טוב, עכשיו הבנתי. אבל כל דבר שאני אגיד לך בסוף תהיה לעבוד שאלה. אתה מה כל אותי בה, הבנתי. מן הסתם. אבל עובדה ששאלת. כי את אמרת, לא, זה עדיף לי, עדיף לי להבין. אם היית בטוחה, אם הייתי סיני. כן. אני מדבר בסינית. היית שואלת אותי את השאלה הזאת? ואני לא יודע עברית. היית שואלת אותי את השאלה הזאת? למה לא? כי את אומרת, מה זה עזור לי שהוא יסביר לי? אני לא אבין גם אחר כך, נכון? כן. זאת אומרת, שאת חושבת שאם אני אסביר לך בעברית, את כן תביני אחר כך. נכון? רגע, נכון? אבל את מבינה מה אני טוען? אני טוען שמצד האמת, כל מה שאני אסביר לך, אם היית חכמה יותר, היית מבינה את זה כמו שאם הייתי עונה לך בסינית. כי כל הסבר שאני לא אתן לך, תמיד יהיו עליו עוד אין סוף שאלות, והוא לא יהיה ברור. כל מה שאני אסביר לך, תמיד יהיו עוד שאלות. לכן השאלה מיותרת. אז כל פעם שאני אשאל את עצמי שיש לי איזה רצון או שאלה. רגע, שנייה. את אומרת, אז מה זה אומר? שאין תשובה? זה אומר שאין שאלה, למה? כי אני אומר שכל תשובה שאני לא אתן לה, היא אמורה להבין את זה כאילו דיברתי איתה בסינית. אבל אני אומר עוד דבר, שגם שהיא מבינה, היא אמורה להבין את זה כמו שהיא מבינה סינית. כאילו לא רק את התשובה שלי, אם היא תהיה יותר חכמה, היא לא תבין את זה בכלל. אלא גם את השאלה שלה, אם הייתי יותר חכמה, היא לא תבין את זה בכלל. כאילו, כדי לשאול, צריך... אני לא מבין לגמרי. אתה הבנת? פשוט. אז תבין, זה לא מורכב. הבנתי. אני אסביר לך. זה הכי גאולי מה שאתה אומר עכשיו. אז עדיין, אז מה אתה אומר? רגע, תעצרו. זה יעלה לי מהראש. רגע, תעצרו. תעצרו, תקשיב עד הסוף, תקשיבי. כדי לשאול שאלה, את צריכה להבין משהו. נכון? שאלה נובעת מהבנה, נכון? או מי הבנה? מה את שאלת אותי? מה המשמעות של ציניות, נכון? מה זה ציניות? את יכולה להסביר לי? יכולה לתת דוגמה לציניות? תסתכלי, זה ציניות? סתם, הנייר הזה זה ציניות? מה זה זה? מה אני מחזיק בה? ציניות? לא, זאת אומרת שאת יודעת מה זה ציניות. את מסוגלת להבדיל במוח שלך, זה ציניות, זה ספר, נכון? יפה. עכשיו... זאת אומרת שיש לך הבנה, שאת מבינה מה זה ציניות, את מבינה שיש ציניות ויש שמחה ויש עצב ויש מזגן, נכון? ואת עכשיו שואלת, אז מה זה ציניות? אני לא מבינה עד הסוף. עכשיו, אם אני אתן לך עוד מידע, אז את אומרת, או, הבנתי. מה שאני טוען, זה שכל מידע שאני לא אתן לך, אם את תתעמקי בו עד הסוף, את תהיי בנקודה של עכשיו, שיהיה לך לראות שאלות. זה נפרדות, זה יוצר עוד נפרדות. זה רק הבאתי לה עוד מידע. המידע עצמו... יש משהו בעייתי להבין את המציאות, שזה לא משנה איזה הסבר תיתן בסוף שאלך השאלה. יש במציאות הזאת בעיה להבין אותה. אבל לא משנה איזה שאלה, איזה תשובה תיתן, איזה הסבר תיתן, איזה מידע תיתן, תמיד בסוף יש שאלך השאלה.
זה לא משנה איך זה, בסוף אתה לא תבין. בסוף איך שלא יודע, בסוף תלחץ שלה, ולמה זה ככה? ומה זה זה? תבינה? מה זה שולחן? עץ. מה זה זה? ומה זה זה? ומה זה זה? לא יודע. נכון, לא יודע. עוד שנייה. מה שאני בעצם בא לומר, שכל תשובה שאני לא אתן לך, אם את התעמקי בה מספיק, את לא תביני אותה. זה קשור לדרך שבה שאלתי את השאלה, או להנחות יסוד של הדרך, כמה שאלתי את השאלה? לא, אני מדבר על העיקרון, אני מדבר באופן כללי, באופן כללי, באופן כללי. כשבן אדם שואל שאלה, זה הוא מניח שהתשובה תיתן לו, תספק אותו. אבל אני מגלה לך שכל תשובה שלא תקבלי, היא לעולם לא תספק אותך, כי תמיד תהיה לך עוד שאלה, ועוד שאלה, ועוד שאלה, ועוד שאלה, ועוד שאלה. עד אינסוף, רגע, כן, כן. תקבלי 100 שקל, מכיר לך 200 שקל, זה לא משנה, תציע 300, תציע 400, תציע מיליון, תציע 10. כן, רגע, שנייה. אבל את אומרת, רגע, אז מה זה אומר? שאין תשובה? עכשיו, אם אנחנו נאמר שההנחות יסוד של השאלה שלה נכונות, ושרק מה שאני אתן לה, יש עליו שאלות, זה אומר שבאמת תמיד תהיה שאלה. אבל מה אני אמרתי? אני אמרתי שאם היא תחקור כל תשובה שאני לא אתן לה, אם היא תחקור את התשובה, היא לא תוכל לאחז בה, היא לא תבין את התשובה. אז אם היא תעשה את זה פנימה, אם היא תיקח את מה שהיא מבינה על ציניות, ותחקור את זה, היא גם לא תוכל לשאול את השאלה. כאילו, אם את תנסי, את כאילו שואלת שאלה, שואלת את זה בביטחון. הבטוחה שיש הבדל בין ציניות ל... לרצינות, לא יודע מה, ואת בטוחה שיש הבדל בין זה, אז מה המשמעות של זה? אבל אולי אין הבדל בכלל. את מניחה הנחה. כל השאלות מבוססות על הנחה. אתה מניח שיש הבדל בין משהו למשהו, ואת אומר, רגע, אז למה זה ככה? למה זה זה ולא אחרת? עכשיו, זה לא שאין תשובה בסוף, בסוף אין שאלה. כאילו, אם אתה תיקח את מה שאתה כבר יודע ותנסה להבין אותו עד הסוף, אתה תראה שאתה לא מבין אפילו מה אתה שואל, אז אתה לא תשאל. כל הזמן אני עושה כדי להבין, אז זה נכון להגיד אותו דבר. אם אתה לא מבין שיש שאלה, אתה לא מחפש תשובה. זה מה שהוא אומר. רגע, זה נכון להגיד אותו דבר. נכון. אז מה אנחנו עושים פה? אני מנסה לגרום לך להגיע למצב שלא יהיה לך שאלה. שתלכים מפה. אבל יש שתי סוגים שאין לך שאלות. אחד שאתה מטומטם גמור. או שאתה חכם גמור. אם אתה מטומטם גמור, מה השאלה? מה ההבדל ביניהם? אם אתה חכם גמור, אתה מבין שאין הבדל, ואם אתה טיפש גמור, אתה גם... זה פה, אבל אם אני לא קוראים... אז אתה שואל. אז אתה שואל. השאלה, אני צריך להפסיק לשאול, כמו שאני צריך... לא, אבל אז אל תשאל. נו, אז כאילו, אז מה עשית? אבל אתה לא יכול לא לשאול. אתה יכול לא לשאול. זה כמו להגיד לי, תבטל את הרצון. רצון שלך. זה אותו דבר, רק איך שאני לא אמנה אותו, אני ארצה עוד. נכון. ואיך שאני לא אשאל, אני אשאל עוד. הפתרון קוראים לו הבנה. אם אתה תסתכל לתוך עצמך, ואתה תבין איך המנגנון הזה עובד, אתה לא תשאל שאלות. כי אתה תבין שכל מידע מעצם טבעו, זה אומר שחסר בו משהו, ולכן אתה תמיד תהיה בחוויית חסר, ומצד שני אתה תבין, דיינו כל רצון תמיד יהיה חסר לך, ומצד שני אתה גם מבין שמצד הפנימיות לא חסר לך שום דבר. מצד החיצוניות תמיד יהיה לך חסר, מצד הפנימיות לא חסר לך שום דבר. עכשיו אם אתה מבין את זה, מצד הפנימיות, מצד המהות של המידע, אתה לא חסר לך שום דבר. כן. כי אין הבדל בין שום דבר לשום דבר. אז אי אפשר לשאול, אי אפשר לרצות, אי אפשר... מבין פה שהפנימיות שלי היא כבר אחד. וכל הבעיה זה השכל שלי, שהוא לא יכול להבין כלום, הוא צריך להפריד, הוא צריך לקבל, כאילו השכל. אני לא אמרתי שהוא לא יכול. כרגע. המהות שלי היא אחד. הבעיה שלי, שהמוח מקבט את הדברים על ידי השלילה שלהם, או על ידי הנפרדות שלהם, או הדואליות שלנו שונים. וזאת היא פה הבעיה, שכאילו המהות שלי... זה לא בעיה, זה המצב. לא, אני סתם אומר, כאילו... לא, אל תגיד סתם. תגיד כרגע זה, אל תוסיף פירושים של המהות. תגיד זה ככה זה כרגע. מה שאני צריך כאילו פה, להתמקד פה, כאילו, בסופו של דבר. רק להבין את ה... להבין איך אני כאילו יוצא מהשכל. לא יוצא, אתה רק צריך להבין אותו, להבין. להבין, לראות גם את הצד השני של המטבע. אני אתן לך דוגמה, אתה משחק משחק. כן. ואתה מתחיל להילחץ, נגיד. מה שאתה צריך לעשות, זה להבין שזה רק משחק, ולהמשיך לשחק. זה או להפסיק, זה או להפסיק לשחק, או להילחץ. מה? זאת אומרת, אם סתם לא יקילו, כמו שהיא אמרה, מה זה ציני? אז יכול להגיד, אין ציני, יש ציני. הופך אותה, לא משנה. תקשיב, כשאתה שאלת שאלה, אני אמרתי לך, על ההתחלה, שאלה נובעת מהפרדה. כן. והאמת היא, שכל תשובה שאני לא אתן לך,
זה תמיד תוכל לשאול עוד שאלה. התשובה הנכונה היחידה זה שתבין שאין את ההפרדה שאתה מניח. עכשיו, אבל זה לא הגיוני. נגיד, אני אומר לך, למה שמים את המזגן פה ולא שם? עכשיו, התשובה האמיתית לשאלה הזאת, שאין הבדל בין פה לשם, שאין הבדל בין מזגן למשהו אחר. זאת התשובה האמיתית. אתה רוצה, כי כל תשובה שלא תיתן לי, ולמה זה ככה? ולמה זה ככה? ולמה זה... תמיד תוכל לשאול, תמיד תוכל לשאול. אז אם תיתן לי את התשובה הזאת, למה תמיד אני חסר, כאילו לא יהיה לי את הנינוחות שכאילו של הבנתי? כי אתה, כי זה לא הגיוני לך, אתה לא מה שאומר, אתה מבין לי זה פה, זה שם. איך אני גורם שזה כן הגיוני? שאתה בודק, שאתה שואל, זה באמת פה. שאתה שואל, זה באמת פה. אולי זה לא, אולי זה שם, אני רואה את זה פה. אתה לא מה שאת אומרת, אבל אני רואה את זה פה. אז מה אם אני רואה את זה פה? אולי זה שם ואני רואה את זה פה. זה באמת פה, בוא נבדוק. אז מה זה מקום? מה זה מקום? זה כלום. אז אם זה כלום, זה גם שם וגם פה, ורק אני רואה את זה פה. אז אם אתה מבין שזה כלום, משמע שזה גם פה וגם שם, ורק אני, שאני לא בכלום, אני רואה את זה פה, אז אין לך שאלה למה זה באמת ככה. אתה יכול בשביל המשחק להגיד למישהו, תקשיב, אתה מזגן, תשים פה או שם. אז את זה, אני צריך להבין. אבל רגע, שנייה, אז במשחק אתה אומר, תקשיב, שים את המזגן פה או שם, אבל אתה יודע שמצד האמת, זה לא משנה אם זה פה או שם. אתה מבין, אז אתה לא... אז מה שאתה אומר לי פה, שאני כאילו שואל שאלות שהן לא נכונות, אני צריך שאלות את השאלות ה... לא, הוא לא אומר לך את זה. תסביר, לא? מה כן אמרתי לו? לא, לא, זה ש... הוא אומר לך שכאילו המזגן לא פה, המזגן שם, זה בעיקר נפעל את המשחק, אבל אתה תכלס צריך לדעת שזה לא משנה איפה יהיה. זה הכוונה? בערך, כן, כן. זה לא משנה אם התמונה פה או התמונה פה. אתה עכשיו סתם דוגמה בפה שהתמונה תהיה פה, וזה משנה, אתה יודע גם שהיא פה אבל. אבל זה בסכם איך אפשר לתפוס את זה. הנה, תפסת את זה, הסברת את זה כאילו. אם אתה תחשוב על זה יותר, אתה תבין שזה נכון. אז כאילו, אז הכל זה ככה, מה אכפת לי אם אני פה ולא פה? מה אכפת לי אם עכשיו אני אמור שאני מתלבשתי? מה אכפת לי שאתה מתגלחתי או לא? מה אכפת לי גם להוריד לעצמי את היד? מה אכפת לי לתת שקל או 100 שקל? מה אכפת לי ללכת כאילו לעבודה או ללכת או לא ללכת לעבודה? אתה צודק, נכון. הנה הבנת. לא אכפת לי כלום, אתה כאילו, אז מה? אז מה? אז זה שאלה. אז נכון, אז אין לי גם בעיות. כאילו, אבל בעצם... אז אני משוגע? אז אני משוגע אמיתי? למה משוגע אמיתי? יש שתי פרספקטיבות. מצד האמת זה לא משנה שום דבר. מצד שני זה כן משנה. אבל זה כן משנה, זה כמו שגם אני הולך לעבוד סתם. כי אתה מזדהה רק עם הצד של המשנה. אתה שכחת שיש את הצד של הלא משנה. אתה כל כולך נמצא בחוויה של... אתה לא שם לב שיש עוד פרספקטיבות. אתה כאילו איבדת את הקשר לעצמך. זה כמו נגיד שאתה נמצא בתוך, אתה שחקן קולנוע. עכשיו מישהו בא בסצנה ומכוון לך כדור לראש. עכשיו, אבל אתה יותר מדי נכנסת לסרט, ואז חשבת שהוא באמת מנסה להרוג אותך, מה עשית? ברחת. יכולת לריב איתו, אומר לך, רגע, זה רק סרט. עכשיו, אתה שכחת שאתה בסרט. כן. אתה מבין מה אני טוען? אז איפה אני צריך להיות בסרט? אז רגע, זה משנה או לא משנה? תלוי, עם מה אתה מבין? עכשיו שנייה, הבנתי משהו גם היום דיגנו. אתם הבנתם את זה?